זה החומר המוצק הקל ביותר בעולם. קוראים לו אירוג'ל, והוא טיפה יותר כבד מאוויר. השם אירוג'ל נובע מהמילה ג'ל. כמו ג'לי. הג'ל הוא במצב צבירה שבין נוזל למוצק. האירוג'ל הוא בין מוצק לאוויר. וכמו שיכול להיות לך ג'לי בכמה טעמים, אפשר להכין אירוג'ל מהרבה חומרים. וספציפית עשוי מסיליקה, לדוגמה. במחקר שלי ניסיתי ליצור את האירוג'ל הראשון בעולם שעשוי מהמתכת ניקל. והצלחתי. הוא לא נראה מאוד מרשים במבט ראשון, אני יודע. אבל כשמסתכלים עליו מקרוב אפשר לראות את היופי שלו. גרסה נקבובית של ניקל שעשויה מסיבים מיקרוסקופיים של מתכת. הוא מגנטי, הוא מולי חשמל, והוא 99.5% אוויר ורק 0.5% ניקל. למה זה חשוב, חוץ מזה שזה מגניב? אירוג'ל ניקל יכול לזרז תהליכים כימיים במעבדות או במפעלים, ולהוות מדרגה בדרך לפתרון משבר האקלים. כיום 12% מגזי החממה שנפלטים בעולם באים מכלי רכב כמו מכוניות ואוטובוסים. אירוג'ל ניקל יכול להיות המרכיב החסר בשימוש בדלק מימן ירוק באופן רחב, בכל העולם.